ראש הממשלה אתמול קיבל את הדוח של הוועדה שהקים שר הפנים, שר הביטחון בעניין גיוס בחורי ישיבות. בהחלט. הוא קיבל את זה אתמול מליברמן. העביר את זה ליועץ המשפטי, נכון? הוא היום צפוי להעביר את זה ליועץ המשפטי לממשלה. הוא גם עדכן את ראשי הקואליציה שנכחו בחדר. אחד מהם לא נכח. זה סגן השר יעקב ליצמן, הוא מגיע ביום שלישי, ואז יופץ התזכיר חוק. מאותם מסקנות זה צריך לעבור לך. מה זה פסגת טראמפ קים לעומת האירוע הזה, עכשיו, כן? ליצמן צריך לראות את זה גם, ואז כולם יחשפו לזה. וליצמן, נזכיר, ליצמן הוא הגורם שבזמן האחרון הכי רדיקלי בענייני דת ומדינה. הוא לא ראה את המסקנות עדיין? את המסקנות עצמן. ליברמן טען שאין מעורבות של פוליטיקאים. אנחנו יודעים שהיו פוליטיקאים שהוזמנו על מנת... אריאל אטיאס ואחרים, יאיר לפיד אתמול אמר שהוא מסר שם עדות. השאלה אם הם ראו את התמונה הכוללת. אני חושבתי שזה רק ועדה מקצועית שאומרת מה הם צורכי הצבא, לא מה רצונותיהם של הפוליטיקאים. לא, צורכי הצבא והרגישות החברתית. כן. וכולי וכולי, נפגשו גם עם ראשי ישיבות, עוד כל מיני עסקנים מהמגזר, והשאלה אם יגיעו לנוסח מוסכם, ממה שנראה עד כה, קודם כל השר ליברמן אמר שהוא יתמוך את ידו במסקנות הוועדה, אז ככה הדבר על אש נמוכה יותר, החרדים אופטימיים, אבל גדולי התורה בסופו של דבר, הם אלה שקובעים כאן, הם יצטרכו לאשר את זה. כן, תכף נדבר גם על הלוז של הכנסת, מבחינת האפשרות להעביר את זה בשלוש קריאות. חבר הכנסת מיכאל מלכיאלי, ש"ס, שלום לך. שלום וברכה. ראית את הדוח? לא. מה אתה יודע עליו? אני יודע איפה זה צריך להיות בסוף. אני יודע סימנתם את המטרה עכשיו, רק רוצים לראות שהעיגול באמת נמצא במקום. אני יודע איפה המסגרת. המסגרת צריכה בסוף להיות ששמירה על הסטטוס קוו, מה שהיה כאן 70 שנה, שבחור ישיבה שלומד, שתורתו אמנותו, אברך כולל, שתורתו אמנותו, לא יהיה חוק שיחייב אותו בגיוס במקום הישיבה. כלומר, אם עד היום היה את ההסדר של תורתו אמנותו, של הדחייה, לא פטור, של דחייה, הוא צריך להצהיר פעם בשנה שהוא עדיין לומד בישיבה, הוא משרת את עם ישראל בתוך הישיבה, שומר על הנצחיות, על הערובה של עם ישראל. צריכים לזכור שאנחנו רצינו את זה בחוק יסוד, שהמדינה מעריכה בערך התורה, אבל הבירוקרטיה של הכנסת פחות חשובה. אבל העיקרון ברור. עכשיו, איך מלטשים את החוק, זה עיקרון אחד, העיקרון נוסף, שלא ייפסל אותו במבחן בגץ. עכשיו, מי שצריך לתת את ההכשר לחוק הזה... שזה מה שנקרא תטרי דסטרי. כלומר, גם לעמוד בערך השוויון וגם לעמוד ברצון שלכם שכל בחור וטוב לנשק יוכל לשבת בישיבה אם הוא מצהיר שתורתו אמנותו. לא, לא, זה לא מצהיר, זה הוא באמת יושב ובאמת תורתו אמנותו, לא באמת תורתו אמנותו. מי שייתן את ההכשר הזה זה היועץ המשפטי לממשלה, שהוא יצטרך ללמוד את החוק ולהגיד אני יודע להגן עליו בבגץ, ואם כן, וזה יהיה מקובל כמו שאור אמר גדולי התורה, אז אנחנו נשמח. בוא נקפוץ רגע צעד אחד קדימה. איך עומדים בסד זמנים של החרדים שרוצים, שלכם, שאתם רוצים להעביר את הכל בשלוש קריאות עד תום המושב? זה אני... לא מתכנס פשוט מבחינת לוח הזמנים. אני לא כזה מבוגר בכנסת, רק אני ראיתי במעט זמן שאני פה, שכשרצו לשנות חוק יסוד הממשלה על שינוי של סגן שר במקום שר, תוך מספר ימים ידעו להביא ועדת שרים, ידעו קריאה שנייה, ראשונה, ועדה שנייה, כשרוצים, הכל אפשר. צריך שיהיה רצון גם מצד מפלגות החרדיות שהם רוצים את החוק, ראש הממשלה שרוצה להביא לסיום של הסאגה הזאת, וכשזה יהיה, מבחינת לוחות זמנים ידעו להתמודד. פנייה לבגץ מתקבלת על הדעת, פנייה לבגץ לדחות את ההחלטה שלהם? במידה ונבין שצריכים ישיבות נוספות, ללטש את הדיון, אין מצד המפלגות החרדיות, אין מצד היועץ המשפטי, אין מצד משרד הביטחון, אז יצטרך המדינה להשיב לבגץ, אנחנו מתקדמים, יש דיון, אנחנו רוצים לקדם את זה, תנו לנו אורכה, זה לא דבר שהוא מופקע. או לחילופין, יכול להיות שיגיד לכם, טוב, נקבע בפגרה ישיבה מיוחדת לזה, זה גם משהו שמתקבל על הדעת, כדי להתכנס, או שתרגישו שהם עורכים אותך. אני חושב שהכל סמנטיקה. בסוף מה שחשוב לנו, שהחוק הזה יעבור. אתה רואה שהחרדים לא, היו מוכנים להתפשר, שזה לא היה הצעת חוק פרטית, שזה הצעת חוק ממשלתית, שמשרד הביטחון. כל הדברים בדרך פחות חשובים. העיקרון הוא חשוב. אם נרגיש, לפלגות החרדיות ירגישו שלא מרוחים אותם, הבנה באמת אמיתית, אין סיבה למריבה על זה. אם נבין שסתם מריחת זמן,
אז זה הסתכלות אחרת. אתה חושש שליצמן פתאום יכול לבוא ועוד פעם למשוך לקו רדיקלי יותר, וכולכן, כל המפלגות תיגררו אחריו? קודם כל, מעולם זה לא קרה. מעולם, מי ש... לא. משבר השבת. משבר השבת, מי שניהל את נושא השבת, מתחילה ועד לפתרון היה השר דרעי. עזוב אותי מכתרות, עזוב אותי ממה שנאמר. מי שיודע באמת מה השר דרעי עשה בסוף, עד הרגע האחרון, כולל חוק הגיוס עם סוף המושב האחרון, הוא התגלה כמבוגר אחראי במערכת, ואנחנו לא חוששים משום דבר. כל אחד ינהג על פי רבותיו, ובעזרת השם כולנו, כל המפלגות החרדיות ביחד, יובילו קו אחיד. טוב, אז אנחנו נראה איך אנחנו מתקדמים בעניין הזה. אמרנו ליצמן, זה קודם כל התחנה הראשונה, ואחר כך... כן, גדולי התורה, כמו שהוא אמר, צד אחד היועץ המשפטי לממשלה, צד שני, גדולי התורה, שהם גם מורים לפוליטיקאים מה לעשות, ובהם ליצמן, שראינו כבר כמה פעמים, כולנו. הוראות שהוא מקבל מהאדמו"ר מגור, שלפעמים היו, הפתיעו אותנו, בוא נגיד כך. כן, טוב. תודה רבה לך, אור ישראל, כתבנו. תודה. אני רוצה לשאול אותך, דיברנו קודם על ההצעה הזאת של חבר הכנסת יואב קיש, שרוצה להגביל בחוק מימון מפלגות, איחוד בין, בין מפלגות שונות, על מנת להקים סיעה אחת משותפת. איך זה נראה לך, הצעת החוק הזאת? טוב, אני באמת פחות למדתי את החוק הזה לעומקו, כך שיש לי פחות דעה בנידון. טוב, ובעניין ירושלים, היית סגן ראש עיריית ירושלים? חבר מועצה בירושלים. חבר מועצה. יש לך מועמד מועדף מבין אלה שמתמודדים? סך הכל מתמודדים כולם ראויים. אני חושב שירושלים בסוף צריכה ראש עיר חזק, ויש כמה אנשים טובים שמתמודדים. כן. כשנגיע לישורת האחרונה, תתכנס... רק בישורת האחרונה? לא. כשזה יגיע... מה, ראש עיר רוצה כבר עכשיו שתתמכו בו? כשיוחלט, יוגשו בפני מועצת חכמי התורה הנציגים, ותתקבל ההחלטה, ונפעל להצלחתו של אותו מועמד. ועד לא תגלו קודם. כרגע זה מוקדם. טוב, אז אנחנו נחכה בסבלנות גם לעניין הזה. חבר הכנסת מלכיאלי, תודה רבה לך שבאת אלינו.